טוב חברים, עסקינן היום בהסכם הגרעין עם איראן, ואנחנו עם בחירה במערכת הביטחון לשעבר. נכון. עם סימה שיין, במוסד את ראש חטיבת המחקר. כן, ואמרו לך שיכולת אפילו אולי להיבחר לתפקיד שלב הדיבורים. הכי בכיר במוסד. בכל אופן, מה קורה היום עם הסכם הגרעין, ולאן מועדות פנינו? אוקיי, אז בוא נגיד, קודם כל, אנחנו למעלה משנה וחצי אחרי שהתחילו השיחות בין הצדדים. האיראנים לא מוכנים לדבר ישירות עם האמריקאים, כך שזה הכל בתיווך של האיחוד האירופי. אנחנו שנה וחצי, יותר משנה וחצי אחרי, אנחנו לא יודעים אם יהיה הסכם או לא יהיה הסכם. ואני חושבת שזה מה זה מה שמאפיין את המצב ביחסים, בהתייחסות של איראן לחזרה להסכם. עד היום אני יכולה להגיד שאני לא בטוחה שהאיראנים רוצים לחזור להסכם. במסגרת הניסיון שלי להבין את האינטרסים האיראנים בעד ונגד חזרה, אני חייבת לומר שבצד של הנגד יש יותר מאשר בצד של הבעד, אבל בסופו של דבר יש את המנהיג העליון, חמינאי, הוא מקבל את ההחלטות והוא יחליט. לכן היכולת שלנו להעריך האם יהיה או לא יהיה הסכם היא בעייתית, או בוא נגיד אנחנו לא יכולים להעריך. אני כן יכולה להגיד שיש לא מעט סיבות לאיראן לא לחזור להסכם. ובעיקר אני חייבת לומר שיש חוסר אמון בסיסי של האיראנים בארצות הברית. טראמפ בזה שהוא יצא מההסכם רק חיזק את התחושה הזאת שאי אפשר לסמוך עליהם גם כשעושים הסכם. ולכן אין באמת, אצל המנהיג לפחות, אין באמת רצון לחזור לעשות הסכם כלשהו עם ארצות הברית. וגם יש כמובן את החשש שאנחנו שומעים הרבה שהאיראנים מבקשים ערבויות. ערבויות שתוך שנתיים, כשביידן יסיים את תפקידו, שנתיים וחצי, שלא נחזור לאותו מצב שהיינו קודם. כמובן שהממשל האמריקאי לא יכול לתת כזאת ערבות, הוא לא יכול להגיד מי הנשיא הבא ומה הוא יחליט ואיך הוא יחליט. לכן נראה לי שהאיראנים מאוד מאוד מאוססים, בעיקר כשאני אומרת האיראנים, אני מדברת כרגע בעיקר על המנהיג. לדעתי הוא מאוד מאסס מלחזור להסכם, ובוחן כל הזמן את האפשרויות לא לחזור. אז כמו שאני אומרת, אנחנו לא יודעים. זה המצב. לנו, כישראלים, זה טוב או לא טוב הסכם? כי אנחנו נתפסים כל הזמן כי נלחמים בהסכם. נכון. אנחנו נתפסים באמת כמי שמתנגדים להסכם, גם ב-2015 וגם היום ב-2022. בואו אני אעשה סדר בין שני הדברים. קודם כל, ב-2015, קודם כל, אני תמכתי בהסכם ב-2015, לא חשבתי שהוא מושלם, ידעתי את כל הבעיות שלו, ואני אולי אגיד מילה בעניין הזה בהמשך, אבל אני כן חשבתי שבנסיבות הקיימות, עדיף לעצור את התוכנית ולגלגל אותה אחורה ל-15 שנה, מאשר לאפשר לאיראן להתקדם. וזאת הייתה הסיבה העיקרית שתמכתי אז. הסיבה העיקרית שאני תומכת היום היא דומה, למרות שההסכם היום הרבה יותר גרוע, הרבה פחות טוב מההסכם שהיה ב-2015. היום עברו שנים, איראן בשנים האלה למדה המון דברים שהיא לא ידעה קודם, היא מעשירה לרמות גבוהות יותר, היא משתמשת בצנטריפוגות מתקדמות יותר, כל הדברים שלא היו ב-2015 יש לאיראן היום. מבחינה זו, כל הסכם היום שחוזר להסכם הקודם ולא הולך להסכם גדול יותר, רחב יותר, ארוך יותר, זה פחות טוב. אבל אין אופציות, זאת אומרת, זה שאנחנו היינו רוצים אופציה טובה, לישראל ולעולם אין אופציות טובות מול איראן היום. יש אופציה רעה ואופציה גרועה יותר. ואני בוחרת באופציה הרעה, והפחות גרועה. כלומר, לחזור להסכם, למרות שיש לנו 7 שנים בסך הכל עד סיומו, למרות שכל מה שאיראן למדה היא לא יכולה לשכוח, כל הניסיון שהיא צברה כמובן לא הולך לשום מקום, אלא נשאר איתם. וגם אני מבינה שבתוך ההסכם יש דברים שאני באופן אישי מאוד לא אוהבת, כמו למשל הצנטריפוגות המתקדמות, הרבות שאיראן התקינה, הם לא יערסו, הם רק יפורקו ויוחסנו במקום אחר. כלומר, ביום שאחד הצדדים מפר את ההסכם, אפשר להחזיר אותם חזרה. יש פה בהחלט, אנחנו היום בעמדה פחות טובה מאשר היינו ב-2015. וכדאי להבין את זה, גם כל מי שחושב שזה היה רעיון מצוין שטראמפ יצא מההסכם, אני חושבת שזה היה רעיון גרוע. אני חושבת שישראל מוצאת את עצמה היום בבעיה גדולה. אז בוא נגיד מה קורה אם יש הסכם ומה קורה אם אין הסכם. אם יש הסכם, הוא הסכם לא טוב, כמו שאמרתי, אבל הוא יותר טוב מהאלטרנטיבה שאיראן מתקדמת.
הוא הסכם לזמן קצר, והשאלה מה ישראל עושה בשנים שהיא תרוויח במרכאות מזה שהאיראנים בכל זאת מגלגלים אחורה. צריך לזכור, לאיראן יש היום כמה, 4,000 בערך טון של חומר מואשר ברמות שונות, בהסכם אם מותר לה להחזיק 300 קילו. כל בן אדם מבין את ההבדל בין 4,000 קילו לבין 300. לכן יש דברים בשני תחומים מרכזיים, שזה כמות החומר ורמת ההשערה, שמותרת על פני ההסכם רק ל-3.67. בשני הדברים האלה, איראן מגלגלת אחורה את התוכנית שלה. מבחינה זו, זאת התפתחות טובה. יש לנו איזושהי רמת ביטחון לעקוף את ההסכם הזה? תראה, אם שהוא מתבצע? כן, יש רמה מכיוון שבתוך ההסכם יש פיקוח מאוד מאוד חודרני של סבא. פיקוח שהיום לא מתקיים אגב. כולל מצלמות. מצלמות שהאיראנים לא יכולים לגשת אליהם, משדרות לוינה, הכל, לוקחים את הסרטים כל פעם, יש פיקוח מאוד חזק. תראה, תמיד באופן תיאורטי, אבל אני לא חושבת שהאיראנים, אם אני מנתחת את התוכנית שלהם לאורך שנים רבות, האיראנים לא בונים על זה שהם יגנבו חומר מהמקום שנמצא בפיקוח. אם הם בונים על משהו שהוא חשאי, אז זה אתר חשאי באיזשהו מקום שאף אחד לא יודע עליו וכל זה. ויש אפשרות שיש להם אתרים שאנחנו לא יודעים אותם? תראה, האפשרות הזאת תמיד קיימת, אבל אנחנו לא יכולים לבנות את הערכה שלנו על משהו שאנחנו לא יודעים. זה חבל שאנחנו לא יודעים אם יש כדבר, אבל תראה, יש סבירות יותר גבוהה שאנחנו כן יודעים, כי רוב הדברים שאיראן ניסתה להסתיר נחשפו. איראן, כמו שאנחנו יודעים, מכל האירועים שקרו בשנים האחרונות, איראן מאוד חדורה. והמודיעין האיראני לא מצליח להתמודד עם זה, ואנחנו יודעים את זה היטב. אז אני מניחה שאנחנו יודעים, אבל אני צריכה לקחת בחשבון שאולי לא. אין מה לעשות, מה שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אבל הפיקוח של סבא שכיום לא מתקיים, הוא כל 3 חודשים דוח של סבא בנושא, ולכן ההנחה היא ש... א', אנחנו יודעים שבפעם הקודמת הם עמדו ברוב הדברים, וגם בפעם הזאת אני מניחה שהם יעמדו. אין להם סיבה, אגב, לא לעמוד. וזה אולי נקודה מאוד חשובה להסביר. למה איראן עומדת בהסכם ולא מרמה? מכיוון שיש תפוגה להסכם. יש תאריך בעתיד שההסכם הזה נגמר. וכשההסכם הזה נגמר, וזאת הבעיה המרכזית שלו, יש לגיטימציה לאיראן לנהל תוכנית גרעין אזרחית רחבה, כמה שהיא רוצה, עם צנטריפוגות מתקדמות, עם הרבה צנטריפוגות, עם כל הדברים האלה. כל עוד היא לא עושה פצצה, מכיוון שהיא חתומה על ה-NPT ואסור לה לעשות את זה, בהנחה שזה מגביל אותה, כל עוד שהיא לא עושה את זה, היא יכולה לעשות הכל. וזאת הבעיה של ההסכם. ההסכם הזה, אחרי, הוא ב-2015, נתן 15 שנים לאיראן, שביום שהוא נגמר, איראן יכולה לעשות מה שהיא רוצה, למעט פצצה. ההסכם עוסק רק בנושא של השארת האורניום, או שהוא גם עוסק בפן הטכנולוגי של בניית הפצצת אטום? לא, ההסכם המקורי עוסק א' בשני המסלולים שאיראן התקדמה, שאחד מהם זה השארת אורניום, אבל השני זה פלוטוניום. איראן היה קור מחקר פלוטוגני שהיה מייצר פלוטוניום, אגב יותר טוב פלוטוניום מאשר ההשארה, מבחינת גודל הפצצה שאפשר לעשות ואחר כך, והזמן. ההסכם הוציא מהקור את הליבה של הקור, והיום אי אפשר להפעיל את הקור הזה. אז ההנחה היא שאת המסלול הפלוטוגני איראן לא יכולה לקדם בשנים הקרובות. אז לכן היום אנחנו מדברים רק על ההשערה, כי זה מה שיש לאיראן. ההסכם לא עוסק בתוכנית הנשק. למה הוא לא עוסק בזה? אחד, מכיוון שלא יודעים הרבה דברים. שניים, משום שבדרך כלל זה מאוד מאוד חשאי ואין דרך איך להגיע לזה, ושלא סבא לא עוסקת בזה. הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, בקיצור סבא, עוסקת באתרים מוצרים, שכל מדינה מצהירה לסבא, יש לי פה אתר שבו אני עוסקת בחומר גרעיני. זה לא חייב להיות לפצצה וכל זה, יש הרבה מדינות, אנחנו יודעים, שמשתמשים בחומר גרעיני לאיזוטופים רפואיים. זאת אומרת, איראן יכולה במקביל להמשיך בתוכנית... הנשק, כן, אפשר להגיד. בתוכנית הנשק, תיאורטית היא יכולה. מעשית, אנחנו יודעים שהרבה דברים נחשפו ונתגלו, והמודיעינים חדרו לשם. אני חושבת שכמובן, אנחנו לא יודעים מה מדענים עושים בחדר, בקומפיוטר, אם הם עושים כל מיני חישובים וכל זה. זה כמובן דברים שאנחנו לא יכולים לדעת. אבל לעשות ממש עבודה או ניסוי, קשה לעשות בהסתרה. Okay. אבל התוכנית לא עוסק, ההסכם לא עוסק בזה, כי אין לו דרך לוודא. הסברת את זה מאוד ברור. אז השאלה שלי, למה במקרה הזה, אם ההסכם הוא סך הכל הרע במיותו,
למה אנחנו כל כך מתנגדים להסכם, ומה אנחנו מציעים לעשות אם לא ההסכם. נכון, אני חושבת שזאת השאלה הכי חשובה, שלא שמעתי מאלה שמתנגדים שום תשובה שמסברת את האוזן שלי, ונשמעת לי הגיונית. אז קודם כל בוא נגיד ככה, ההסכם, אם אין הסכם, איראן מתקדמת בתוכנית שלה. מה אנחנו נעשה? לא יודעת, אין לנו מה לעשות. אין פיקוח של סבא, איראן ממשיכה לצבור כמויות של אורניום, איראן ממשיכה לייצר עוד ועוד סנטריפוגות מתקדמות. מה אנחנו נעשה? עכשיו צריך להבין, אם יש מישהו שחושב שארצות הברית תגיע להפציץ את איראן, אלא זה יכול לקרות בתרחיש הכי הכי קיצוני, כמו שביידן אמר בארץ, אם יהיה חד משמעית ברור שאיראן הולכת לפצצה. יש להניח שזה לא יקרה, לא יהיה ממש ברור. ולכן אני, מכל מה שאני מבינה, ומכל האנשים שאני מדברת איתם, באירופה ובארצות הברית, אין שום רצון, בכלל אנחנו צריכים להבין, חוץ מישראל, אף אחד לא מדבר על להפציץ את איראן. ישראל מדברת על זה כל פעם שהיא תתקוף, אף מדינה לא מדברת על זה, ולא רק שהיא לא, אף מדינה לא מדברת, אף מדינה לא רוצה להגיע למקום הזה, כולם רוצים פתרון דיפלומטי. זאת אחת הבעיות של ישראל. אנחנו נמצאים במקום אחד, וכל העולם נמצא במקום אחר. מהסיבות שלו, אוקראינה, סתם בפתלנות ורצון לחיים טובים, אי רצון להיות במלחמות, כל הדברים האפשריים. סך אבל... הכל זה גם מאיים עלינו יותר מאשר על מישהו אחר. זה נכון, זה נכון, ולגמרי נכון. ולכן צריך קודם כל להבין, כשאנחנו מגבשים עמדה בעד או נגד, בוא נבין קודם את הסביבה. נבין מה יש בזירה הבינלאומית, מה היכולות שלנו, מה קורה בזירה האזורית, כל הדברים האלה ביחד. עכשיו, האנשים שמתנגדים להסכם אומרים כמה דברים. א', איראן תקבל המון כסף. הסנקציות יורדו, יש שני צדדים להסכם. הסנקציות יורדו, איראן תקבל הרבה כסף, זה כמובן נכון. זה נכון, זה לא טוב, אבל זה הסכם, שני צדדים נותנים משהו. המשמעות היא, אני חושבת שלא ראיתי שאיראן לא פיתחה כטב"מים או טילים בגלל שלא היה לה כסף. מה שאני מתרשמת, שהאיראנים מוצאים את הכסף לדברים שחשובים להם. אז בוא נגיד שהעמדה שמתנגדת להסכם, יש לה כמה וכמה סיבות טובות. הסיבה הראשונה, לא דווקא סדר עדיפויות, אחד זה הנושא של הסנקציות. ברור שבהסכם ארצות הברית מתחייבת להוריד את הסנקציות. המשמעות היא שלאיראן יהיה הרבה כסף. אני לא הולכת למספרים הגדולים, כי אני חושבת שהם מאוד מוגזמים, אבל יהיה הרבה כסף. כמה מאות, כן, כנראה כמה מאות מיליארדים של דולר, שזה הרבה כסף לאיראנים. אבל אני לא ראיתי שכשאיראן הייתה תחת הסנקציות הקשות של טראמפ, חיזבאללה לא קיבל כסף, והאיראנים לא פיתחו טילים וכתבאמים. אז אני חושבת שגם בעניין הזה, אולי אנחנו קצת מגזימים. אם מישהו חושב, יכול להיות שמישהו חושב שלאיראן יהיה הרבה כסף, אז גם הציבור ירגיש את זה, שאני בספק, אבל וכתוצאה מזה, המשטר מתחזק. יש בזה משהו. כמובן יש יותר כסף לתת לחיזבאללה ולתת למיליציות בעיראק ולתת לחותים, זה נכון. כלומר, זה מחיר שמשלמים על זה. אני חושבת שזה מחיר נסבל. הבעיה העיקרית שלי בעניין הזה זה שאני לא מקבלת תשובה מספיק טובה מה יקרה כשעוד קצת איראן. עכשיו, אולי יש מי שמאמין, אולי, שאיראנים ימשיכו עם התוכנית והם יגיעו לכזאת נקודה שארצות הברית תחליט שהיא צריכה לתקוף. אני לא מאמינה בזה, ולכן אני לא בונה על זה. אני חושבת שהאיראנים הם חכמים, הם זהירים, הם לא רצים לפצצה. עובדה היא שכל כך הרבה שנים, כמה עשרות שנים אין להם פצצה. הם הולכים, כל פעם שהם מרגישים שמישהו שם, כאילו מסכן אותם, הם נעצרים, הם תמיד מוכנים קצת לנהל מסע מתן ולחזור. הם כמובן התקדמו לאורך השנים עם מה שאנחנו מסתכלים על מה שהיה בשנות ה-2000 ומה שהיום. אבל עדיין מדינה כמו איראן עם היכולות שלה, עם המדענים שלה, זה יכלה שתהיה לה היום פצצה, עם מלא כל הלחצים. אז אני כן חושבת שיש טעם בלעכב אותם, וגם יש טעם שישראל יהיה לה כמה שנים שבהם היא תתכנן. לא רק תדבר, אלא בשקט תתכנן. תרכוש מה שהיא צריכה, תעשה את הפעילות המודיעינית הנדרשת, שאולי יום אחד בהחלט תצטרך לתקוף. אני לא פוסלת את זה באופן מוחלט. אני חושבת שזה לא רצוי, אני חושבת שזה מאוד גדול על ישראל, ואני לא פוסלת את זה. יש מצבים שבהם אין לך ברירה, אלא להשתמש בכוח צבאי. אבל את חושבת שמצב שבו לאיראן יש פצצה,
הוא מצב בלתי אפשרי מבחינתנו? אני, קודם כל אני חושבת שהוא מצב מאוד לא טוב, כמובן, ואני חושבת שצריך לעשות הרבה מאוד כדי שזה לא יקרה. הוא בלתי אפשרי? לא. הוא לא בלתי אפשרי. אין. אני, מה שאני טוענת לאורך כל השנים, לכן אני גם אף פעם לא משתמשת בביטוי איום קיומי. אני טוענת שישראל היא מדינה חזקה, עם הרבה יכולות, ובשום פנים אין אף גורם בעולם שיכול לאיים על הקיום שלנו. כמובן, זה דבר רע מאוד. באמת, אין לי מילים להשתמש כדי להגדיר. זה רע מאוד. אבל זה רע מאוד לא רק בגלל שלאיראן יש יכולת תיאורטית להפעיל נשק גרעיני על ישראל. אני אומרת תיאורטית בגלל הרבה סיבות, אבל זה לא המקום כאן לנתח. אבל גם בגלל שזה נותן, אם יהיה לה, אני מקווה שלא יהיה לה, אם יהיה לה, זה נותן לה חופש פעולה קונבנציונלי הרבה יותר ממה שיש לה היום. לכן זה מאוד מטריד אותי. אבל צריך לחשוב על זה, צריך לקחת את בעיניי, קודם כל צריך לזכור, אולי לא אמרתי את זה מספיק ברור, אם יהיה או לא יהיה הסכם, לא תלוי לא בישראל, לא בארצות הברית ולא באירופה. תלוי רק באיראנים. אם האיראנים רוצים הסכם, היום יכול להיות הסכם. זה, כמובן, יש קווים אדומים. היום יש, למשל, מה מעכב היום את ההסכם? דרישה איראנית שאין לה שום קשר להסכם הגרעין, שהסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית תסגור את התיקים הפתוחים שיש לה מול איראן, שהם לא קשורים בכלל להסכם, הם קשורים ל-NPT. איראן, יש שלושה אתרים לא מוצהרים לסבא, שבהם נמצאו שיערים של אורניום. וזה מטריד את סבא, כי זה בדיוק התפקיד שלה. היא צריכה למצוא אם יש כזאת פעילות, והם רוצים תשובות מהאיראנים, מה עשיתם ואיפה החומר הזה. איראן לא יכולה לתת תשובה וגם לא תיתן תשובה. ולכן האיראנים מנסים לתפוס עכשיו טרמפ על ההסכם, לבוא ולהגיד, אתם תסגרו את התיקים, פוליטית תסגרו אותם, לא, ואנחנו נחתום על ההסכם. זה כנראה לא יקרה. לכן יש סיכוי לא, די סביר אפילו, שלא יהיה הסכם בסוף. אז אני אומרת, אנחנו, אחת הבעיות הגדולות, אני חושבת בישראל, זה מידת התכנון והיכולת להיות, לנהל את האירוע הזה, אני אגיד את זה בעדינות, לנהל את האירוע הזה מאוד מקצועית, בלי פוליטיקה. וצריך להגיד, השתרש פה במדינה התפוסה הזאת שאנחנו מתנגדים להסכם, אנחנו נהרוס את איראן, אנחנו נהרוס תוכנית הגרעין, זה סלוגנים שהולכים כל כך הרבה שנים פה בארץ, שדי קשה היום לצאת מהם. זאת אומרת, מי שיוצא, הוא לא יכול להיות, אני יכולה להגיד את זה כי אני במכון מחקר, אבל גורמים מאוד בכירים בפוליטיקה הישראלית לא יכולים להגיד את זה כי זה לא נתפס טוב בציבור. בסוף, לימדו את הציבור סלוגנים מסוימים. אז חוץ מה, אם אנחנו הולכים נגד ההסכם, חוץ מהתקווה שארצות הברית תתקוף ותשמיד את תוכנית הגרעין, מה אנחנו עוד יכולים לעשות? לתקוף בעצמנו. לתקוף בעצמנו. כן, ולקוות לטוב. לא, לתקוף בעצמנו. אני לא, ישראל, אני לא מזלזלת ביכולות של ישראל, וככל שיעבור, אני אגב חושבת שאם יהיה הסכם, אז השנים שאנחנו מרוויחים, כדאי להכין אופציה חכמה. לא רק כמויות, אלא גם אופציה חכמה. ואני חושבת שישראל מסוגלת לעשות את זה. אם יש משהו שישראל יכולה לעשות, זה באמת לתכנן מהלכים צבאיים, חכמים, מתוחכמים. יש הרבה דברים שכמובן אי אפשר לדבר עליהם, אבל ואת חלקם יש להניח, אני גם לא יודעת. אז אני חושבת שיש בהיגיון בלעשות את זה. אני גם חושבת שככל שישראל תהיה יותר, תשכנע גם את ארצות הברית שיש לה את האופציה הזאת, זה לא בלתי אפשרי שארצות הברית תרצה למנוע את זה מישראל ולעשות אולי בעצמה, או ביחד עם ישראל. זאת אומרת, יש כל מיני תרחישים שיכולים להיות בעתיד. זה לא נראה כרגע שאנחנו נמצאים שם באיזושהי צורה. אבל אני מאוד מוטרדת מהיום שבו יהיה ברור שאין הסכם. אני מאוד מוטרדת. עכשיו, גם אני מוטרדת מהימים שקורים היום, כי מה קורה? היום יש לאיראן מטריה דיפלומטית, כאילו מתנהלות שיחות כל זה, והם מתקדמים בתוכנית. כל חודש, יש יותר חומר מועשר, יש יותר צנטריפוגות מתקדמות שעובדות. הנה, היה דוח לפני שבועיים או פחות, כמה ימים לפני של סבא, שסיפר על הקסקדה השנייה של IR6, שמאשרה, השלישית בקרוב. כאילו, האיראנים מתקדמים, הם לא מחכים לשום דבר. ולכן המצב הזה, שבו מצד אחד, אם אתה שואל אותי, עדיף מצב שברור. או אין הסכם או יש הסכם. המצב הביניים הזה הוא המצב, אגב, האידיאלי לכולם. חוץ מאשר לישראל, זה המצב האידיאלי לכולם.
אין פיצוץ, אין זה, כל אחד ממשיך בדרכו, ולאיראנים זה חגיגה. ברגע שיש לאיראן ידע טכנולוגי, איך לבנות פצצה, בסך הכל תהליך הזה מוכן. גם אם אנחנו נתקוף, הרי זה סך הכל יכול להביא אולי לאיזשהו עיכוב בתוכנית, כן? אז נהרוס מספר אתרים, אז יבנו אותם מחדש, אני לא יודע, יבנו אותם מתחת לאדמה, אולי גם היום יש מספיק אתרים שהם חלק, מתחת לאדמה. נכון. האם בכלל יש פה פתרון צבאי? תראה, הייתי אומרת בגדול, תמיד עדיף פתרון לא צבאי, דיפלומטי, כי בסוף אנחנו מסתכלים על הדוגמאות שיש בעולם, מדינות שהתפרקו הן מדינות שמרצונן התפרקו. אני לא רואה תרחיש כזה עם איראן, זה בהחלט משטר שרוצה להגיע לפצצה, משטר קיצוני, זה סיפור אחר לגמרי. מה שאנחנו כן רואים זה שכשלוחצים עליהם, הם מוכנים לעצור, הם מוכנים להתעכב, כי אין איזה תאריך יעד שהם צריכים להגיע אליו, אף אחד לא מאיים עליהם להשמיד אותם, אז אין תאריך יעד, ולכן יש שני דברים. אחד, שהם לא ממהרים, ולכן אפשר לעכב, ושניים, יש מי שיש לא מעט שסבורים שאיראן לא תגיע לזה שהיא תרכיב את הפצצה. היא תגיע למקום שכמו יפן, יש לה את כל היכולת, יש לה את כל החומרים, יש לה את הכל, היא פשוט החליטה לא לעשות פצצה. אני חושבת שזה לא מצב טוב, אני חושבת שזה בהחלט כמעט נותן לאיראן את רוב ההישגים שיש לה, אם יש לה פצצה, לכן אני חושבת שזה מצב לא טוב. מבחינתי, כל דבר שאפשר להשיג אחורה את איראן בתחום הגרעיני, זה נכון. מה עושים בפרק הזמן שמרוויחים, זה צריך לחשוב וצריך לתכנן. זה, תראה, בסופו של דבר, גם אני, שאני, הרי זה אנשים מתויגים, אני תומכת, ההוא לא תומך. אני תומכת בלית ברירה, לא בגלל שאני אוהבת את זה, לא בגלל שההסכם הזה טוב, לא בגלל שום דבר, ולא בגלל שהמשטר האיראני הוא משטר שאפשר לסמוך עליו במשהו. ברור לגמרי שהפתרון הכי טוב היה, אם היינו קמים בבוקר, פותחים את את האינטרנט, ואנחנו היינו רואים שהמשטר נפל. זה לא קורה. 40 ומשהו שנה כבר המשטר הזה, זה לא קורה בינתיים. ברור שהמשטר הזה הוא משטר גרוע, רע לציבור האיראני, רע לסביבה האזורית ורע לישראל. ומבחינה זו, אין ספק שמי שאמר שהדבר הכי נכון הוא שיהיה משטר אחר, זה נכון. מי יכול לעשות את זה? רק העם האיראני. אנחנו לא יכולים לעשות את זה, האמריקאים לא יכולים לעשות את זה. כל הדיבורים של מה לעשות, הם לא באמת רציניים. בסופו של דבר, רק העם האיראני יכול להחליט שנשבר לו מהמשטר הזה. ואגב, יש המון סימנים שבאמת נשבר להם מהמשטר. אבל פשוט בינתיים זה לא קורה. אנשים יוצאים לרחובות, מפגינים, אנשים מדוכאים, אנשים עוזבים. איראן נמצאת במקום הראשון באופן יחסי לגודלה, בבריחה של brain drain, מה שנקרא. אנשים משכילים, אקדמיים שעוזבים את המדינה. איראן היא מדינה של אנשים, הרבה אנשים לא רוצים לחיות בה. המדינה שיש בה יובש, מדינה שיש בה איכות חיים איומה, מצב כלכלי, אבטלה איומה, אינפלציה גבוהה, סמים גבוה בצורה בלתי רגילה. התייבשות, אגב, מקורות מים שמתייבשים, אנשים שעוברים למקומות אחרים כי אין להם מים להשקות ולגדל. באמת מדינה מלאת בעיות, מאוד מתקדמת בגרעין, מאוד מתקדמת בכתבמים ובטילים, אבל האוכלוסייה סובלת, זיהום אוויר, יש ימים בשנה שאנשים מתבקשים לא לצאת מהבתים. המצב לא טוב באיראן, אז על פניו יש רשימה של כל הסימנים שיכולים להביא להתקוממות ציבורית. זה קורה ברמות נמוכות, זה קורה בצורה מפורזרת, זה קורה כל הזמן, אבל זה קורה בעיקר מסיבות כלכליות, והמשטר נחוש ומוכן להרוג. וכשמשטר מוכן להרוג את האנשים שלו ברחובות, אז מפחיד. ולכן אין עדיין את המסה הקריטית הזאת שתצא ותפיל את המשטר. זה כרגע לא נראה קרוב, כמובן זה יכול לקרות כי אנחנו לא יודעים, וגם צריך להזכיר שיש עדיין מיליונים שחיים מהמשטר הזה. המשמרות המהפכה והבסיג' וכל האנשי הדת, ויש אסטאבלישמנט ענק של כמה מיליונים שחיים מהמשטר הזה, והוא כמובן לא רוצה להפיל אותו. את רואה עוד מדינות במזרח התיכון מגיעות לפצצה? אם לאיראן תהיה פצצה, כן. אין שום ספק, אני חושבת שחלק... מצרים, טורקיה... סעודיה. סעודיה. סעודיה אומרת את זה בפתוח. אם לאיראן תהיה, גם לנו תהיה.
אני חושבת שזאת הבעיה הגדולה. זאת הבעיה היותר גדולה שנמצאת בתוך העניין האיראני, ולכן צריך להיות אינטרס עוד יותר גבוה של ארצות הברית ואירופה למנוע מאיראן להגיע לזה, כי היא תייצר תהליך שרשרת במדינות אחרות גם כן. וזה מזרח תיכון אחר לגמרי. בכלל, תראה, יש הרבה מה להגיד על ההתנהלות האמריקאית, יש בה הרבה מאוד סתירות וחוסר היגיון. האמריקאים היום דורשים מכל בני הברית שלהם, מי שרוצה שיהיה לו קור גרעיני לאנרגיה, להתחייב לא לעשות העשרה על אדמתם. אז לידידים של ארצות הברית הם לא נותנים העשרה, אבל האויבים שלהם לאיראן הם מאפשרים העשרה בסוף ההסכם. יש פה בהחלט פרדוקס. אני אומרת שוב, יש הרבה ביקורת שאפשר לומר גם על ההסכם ב-15, גם על היום, וגם על כל צורת ההתנהלות הזאת. אבל מזה שאנחנו מבקרים את זה, זה לא נותן לנו את החופש לא לחשוב מה יקרה אם אין. ולכן אני אומרת, עם כל הבעיות שאני רואה אותן, מכירה אותן, חושבת שהן גרועות ביותר, עדיין האופציה השנייה היא בעיניי אופציה פחות טובה. טוב, אני רוצה להודות לסימה שיין, תודה רבה לך. תודה לך. אני רוצה להזכיר לצופים שאנחנו 3 שנים באוויר. אני מבקש להיכנס לפטריון, להפוך לפטרונים של הערוץ. הנה הלינק הוא פה, תודה רבה, ותודה רבה לך עוד פעם. תודה רבה גם לכם, תודה ולך.